היי לכולם, אני אריאל, בן 48, נשוי לעליזה, 15 שנים, מלמד ומגיש לבגרות במתמטיקה ומדעי המחשב. לאור הניסיון שלי בהוראת מתמטיקה, וכדי לתת לכם את הכלים הטובים ביותר להצליח, בחרתי בדרך חדשה ללמד מתמטיקה. הקמתי כיתת לימוד באינטרנט. למה באינטרנט? כי באינטרנט אין בעיה להגיע לשיעור. אפשר להיכנס לשיעור מכל מקום שיש בו אינטרנט בעולם. כל מה שצריך זה מצלמה ומיקרופון. הלמידה מתבצעת בסביבה הטבעית שלכם, אצלכם במחשב, בחדר שלכם, וזה נותן הרגשה טובה ומוריד לחץ. אין צורך שמורה יגיע אליכם, אין צורך ללכת למורה. הלמידה מתבצעת אצלכם במחשב בבית. כמורה ותיק, אני אחזק את הביטחון העצמי שלכם והוכיח לכם שאין צורך לפחד ממתמטיקה. ההפך, זה כיף. אז כנסו לאתר שלי, הרשמו, ואני אקבע איתכם שיעור התנסות ללא התחייבות. תודה, להתראות.